היי חברים, כאן שירן פרחי, והיום אני אתן לכם ככה מסר מאוד חשוב, לדעתי. אז ככה, הרבה מכירים אותי ככה שאני דירקטורית, שאני כבר מצליחה. מי שלא יודע, לקח לי 4.5 שנים להגיע לדרגת הדירקטור. ולא באמת, לא כולם באמת יודעים איזה דרך עברתי, לא כולם באמת יודעים על מה ויתרתי ומה שיניתי. ואיזה תחביבים הפסקתי לעשות כדי באמת שתגיע לי ההצלחה הזאת. אני אספר לכם כמה דברים שקרו לי במהלך הדרך, ועם זה תיקחו מה שאתם רוצים. אז היו לי כאן מלא אנשים שאמרו לי, זה לא יעבוד, זה לא יצליח, גונבים אותך, את גונבת את האנשים, החברה טיפול, החברה בחובות, החברה בגירעון, כל מיני שטויות כאלה. זה פירמידה, זה הונאה, וכל המשפטים האלה שאתם מכירים, אתם שומעים, אמרו לי את זה כל כך הרבה פעמים, ניסו לשים לי רגליים כל כך הרבה פעמים, ואני אישית, אני פשוט עברתי את כל הדברים האלה שאתם חווים עכשיו, כל הדברים האלה שאתם עוברים, אני הייתי שם. והיו לי אנשים שהצטרפו אליי לצוות ואמרו לי, אני איתך ואפים על זה, ויאללה, רואים את החזון ובואו נגשים את החזון ובואו נבנה כאן איזה משהו גדול. הרימו ידם ופרשו, פשוט יצאו כאילו מהמערכת, יצאו מהחברה. כאב לי, כן, זה כאב לי, כאילו היו אנשים שאמרו לי, אין, אנחנו אחד, כאילו הם ממש יאללה ביחד עושים את זה, ופשוט הרימו ידיים, הרימו ידם. אני הרגשתי די לבד, כאילו הרגשתי שהשאירו אותי לבד. והיו אנשים שגם פיזית, מבחינת מעשים, היו עושים דברים כדי לנסות להפיל אותי. לאו דווקא במילים, ממש, אז ניסו לעשות לי כל מיני דברים בשביל להפיל אותי, כדי לגרום לי שאני לא אצליח. ואת כל הדברים האלה עברתי. מבחינתי, הדרך היחידה להיכשל פה בעסק הזה, בכלל בשיווק רשתי, זה לפרוש, זה להרים ידיים. לפרוש הכי קל, כאילו, וואלה, לא הולך לי, הראיתי את זה לחמישה אנשים, אף אחד לא יצטרף, ביי. הכי קל. כאילו, המבחן האמיתי הוא באמת כמה באמת אתם רוצים להצליח. האם אתם מוכנים במשך 4 שנים לספוג את מה שאני ספגתי? אוקיי, לחלקכם זה יהיה פחות, לחלקכם זה יהיה יותר, אני לא יודעת מה הולך להיות לכם בדרך, אבל האם אתם מוכנים לספוג את כל הדברים האלה כדי שתגיע לכם ההצלחה? כי אני תמיד האמנתי שאני אצליח, תמיד ידעתי שאני אצליח. כשהגעתי לדירקטור הזה לא הייתי מופתעת. ידעתי שזה יקרה, פשוט לא ידעתי מתי. זה אחד האתגרים פה. אתם לא יודעים מתי זה יקרה, אתם רק יודעים שאתם ממשיכים קדימה ויאללה, ואתם רואים את החזון, ואתם יודעים שהולך להיות פה צוות של מאות אלפי אנשים. לא יודעת איך, לא יודעת מתי זה יקרה, אני רק יודעת שזה יקרה. זה תמיד הייתה הגישה שלי. ידעתי שזה יקרה. הפחד שלי היה שאני אפסיק לעשות את הפעולות ואני אפספס את המומנטום. שיהיה פה מומנטום מטורף בארץ ואני לא אהיה חלק מזה. שאני לא ארוויח ואני לא אהיה תוגמל על כל העבודה ועל כל מה שוויתרתי. ויתרתי על הרבה דברים. ויתרתי על מסיבות, שזה אחד הדברים שאני הכי אהבתי. ויתרתי על הרבה מאוד דברים כדי להגיע לאירועי חברה. כי ידעתי שאין לי כסף, אני צריכה להגיע לאירועי חברה כדי להתפתח. ולחלוטין, לחלוטין, בלי שום ספק, אירועי חברה זה מה שהחזיק אותי, מה שהשאיר אותי במגרש בעצם. מה שגרם לי לקום מהספסל ולשחק. ולהיות במגרש ולשחק. וכן, ולהיפצע ולהפסיד, ושיצעקו עליי האוהדים היו צועקים עליי, ואומרים לי כל מיני מילים כאלה שאומרים, וכל מיני משחקי כדורגל, כדי לנסות להפיל אותי, אבל אני המשכתי לשחק. המשכתי לשחק, והבקעתי גול, ועוד גול, ועוד גול, עד שניצחתי. פשוט תמשיכו לשחק. תגידו לעצמכם, אוקיי, האתגר הזה, זה מה שקרה לי כרגע, אני יודע שאני הולך להצליח כאן, בוא נראה איך אני אעבור את זה. בוא נראה איך זה ייגמר, אני יודע איך זה ייגמר. כל אתגר שהיה לי, תבינו, העסק הזה זה כמו חדר כושר. אם כואב לכם ואם קשה לכם, סימן שאתם בצמיחה. כי אם אתם הולכים לחדר כושר ולא כואב לכם, אתם לא עשיתם כלום. אתם לא צומחים, אתם לא מפתחים שום שריר. אם כואב לכם, אתם בהתפתחות, אתם בצמיחה. עשיתם משהו נכון ואתם צומחים. וזה בסדר גמור. כולנו היינו שם, כולנו עברנו את זה. השאלה כמה באמת אתם מוכנים לספוג, עד מתי,
בשביל שתגיע לכם הצלחה הזאת. היום כבר כל מה שעברתי לא רלוונטי. לא אכפת לי מכל האנשים האלה. אכפת לי, כן, אני רוצה שהם יצליחו, אבל וואלה, אני לא אעזור לאנשים שלא רוצים לעזור לעצמם. אוקיי? אז זה המסר שלי אליכם היום, שיהיה לכם המון והצלחה, תנו בראש ואל תפחדו, תראו קדימה, תראו את החזון הגדול, תראו 5-10 שנים קדימה, תראו לאן זה הולך, ואתם כל האתגרים האלה שיקרו לכם, אתם פשוט יצחקו עליהם ותעברו אותם, כאילו, ממש שטויות. יאללה ביי לכולם.